אתם מבינים, הדבר הראשון שכשאנחנו ניגשים לשאלה איך אנחנו יכולים לאהוב את האויבים שלנו, להבין שגם אנחנו היינו אויבים לאלוהים. גם אנחנו, אם היינו עומדים שמה בירושלים, במקום של הצלב, היינו עומדים מול פילטוס, גם אנחנו כנראה היינו צועקים תצלבו אותו. גם אנחנו היינו חלק מהדברים האלה. כשאנחנו מבינים שגם אנחנו היינו במקום הזה, גם אלוהים הראה לנו את האהבה הזאת. מי אנחנו שנשפוט את האחרים ולא נראה להם אהבה? מי אנחנו שלא נראה להם את האהבה הזאת? זה מה שאלוהים מנסה ללמד אותנו, זה מה שישוע אומר. אף אחד מאיתנו לא היה ראוי לדבר הזה, אבל ישוע בכל מקרה מת בשבילנו. הוא רוצה שאנחנו נתפלל עבור אותם אנשים, הוא רוצה שאנחנו נאהב אותם ונתפלל גם עבורם, שהם יכירו אותו, שהם ידעו מה הוא עשה בשבילם. אז הדבר הכי חשוב שאני רוצה שנצא עם ההבנה הזאת, איפה הלב שלנו נמצא כשאנחנו חושבים על הדברים האלה? איך אנחנו מתייחסים לאותם אנשים? האם אני מוכן להתפלל ולסלוח, או שאני שומר זעם בתוכי? ובסופו של דבר אני הייתי באותו מקום. בואו